מה קורה? כל הכבוד, סתם. שלום לכם צופים יקרים. שנייה. פה אנטון. עכשיו אני אעשה לכם תרגילים מתחילים בינוניים ומתקדמים, לא נעשה. אולי מחר נעשה רק כמה תרגילים מתקדמים. ואחרי בינוניים אז אני אעשה קצת טיפה פרי סטייל. כמו שאתם יודעים, איירפליין, אני אעשה לכם 3 תרגילים בכל שלב. שלב מתחילים ושלב בינוני וטיפה פרי סטייל. יש לי המון סרטונים, 9 חודשים, 8 חודשים, לא יודע. ב9 חודשים האלה בכלל לא עשיתי סרטונים, הייתי רק מתחיל. בחודש אחד, כאילו לפני חודשיים עשיתי סרטון ראשון. רק כאילו ב9 חודשים האלה רק ידעתי איך לשחק מהיוטיוב. לא, למדתי לבד את הביג ספייק אלף וכל הדברים האלה. אני בינתיים עכשיו אני מתאמן על בורדר. כאילו בורדר זה ככה, בורדר זה קשה, כאילו זה כמו לייטהאוס אבל רק להעמיד את הספייק בכדור ככה ושיהיה לך שיווי משקל. בכדור אין לי שיווי משקל, רק ללייטהאוס, וכמעט הצלחתי את זה רק שנייה אחת, כאילו ככה. ככה רק. והלייטהאוס פשוט אתם רק צריכים לוודא שזה יהיה ככה ואז זה יהיה ככה, כאילו וסווינג לייטהאוס זה ככה. אתם צריכים להחזיק ככה בואי נחליט פה ככה ככה זה. אין דברים. יש כאלו שמחזיקים ככה. אני לימדתי את חבר שלי ככה, אבל לא בינתיים עושה ככה. ככה יש לו, אבל לא לביג. כאילו יש לו אנדרול, הוא מחזיק ככה, הוא מנסה לספייק וכל אלה, אבל לא מצליח. והוא גם מנסה עכשיו ככה, כאילו ספייס ווק, לא ווק דאון ספייק, לא. הוא מנסה ככה פה אנדרול לספייק, לביג ספייק הוא מנסה, וגם פינגר. ושאלתי אותו גם במחנה אם הוא רוצה שאני אלמד אותו עוד תרגילים, אז הוא אמר לי לא, בינתיים אני רוצה ללמוד את התרגיל הזה. אז אמרתי לו אם אתה רק תלמוד את התרגיל הזה אז לא יהיה לי זמן שאני אלמד אותך תרגילים אחרים. אז הוא אמר לי בסדר, ולימדתי אותו כבר ביג ספייק, והוא גם עכשיו מנסה שמאל ספייק, וזה קשה בשבילו. והוא גם מנסה בייס ספייק, והוא גם מנסה פינגר.
לביג, ספייק, טוב, בואו נעשה זמן, כי אתם יודעים את הטלפון שלי. טוב, נתחיל עם 3 תרגילים. ביג, ספייק, שנייה ביג. ביג, ספייק, שמאל, ספייק. עכשיו, איירפליין. או כמעט תצטרך לסתיב. איירפליין. תרגיל שלישי. ספייק. טוב, נעבור לתרגילים של בינוניים. עכשיו, הנה הקנדמה החדשה. ג'מבו. בזאת אני אעשה לכם קנדמה כבדה, אבל אני אעשה לכם באיזה לייטהאוס, טרד ספייק או טוב, יש גם סווינג ולייטהאוס, ספייק, טרד ספייק, ויש גם איירפליין, lighthouse, bird spike, big bird, small bird, dance swinger, spike, dance swinger, ככה, ולייטהאוס, אחרי זה, ככה, ויש כל מיני דברים שלמדתי. עכשיו אני אעשה לכם תרגיל ראשון, לונר, ככה, ספייק. זה קצת קשה, אתם יודעים? לייטהאוס זה לפה, ספייק. עכשיו נעשה לכם 4 תרגילים. לייטהאוס, טרד ספייק או לביג, לייטהאוס לביג, כאילו לייטהאוס שהביג יהיה אליך, אחרי זה לביג, ספייק. שנייה שנחזק. אוקיי. כמו שאתם רואים, שאני גבעתי. הייתי ממש גמד בהתחלה. ממש גמד. בכיתה ב' שהייתי ממש הכי גמד בשכבה. אולי אני עכשיו 1.50 מטר. לא יודע מה. הייתי בביג, אבל אחרי זה נתקע לאיכות. בביג, ספייק עכשיו דאנס ווינג, ספייק. הנה, עכשיו יש לי גם ספייק, לא, פינגווין, ספייק, פינגווין, ספייק. למה פתאום אין לי את זה? שנייה, אתם יודעים שהיא תדע.
זה רק קשה. התרגילים לא קשה. תרגיל שלישי. וזה התרגיל השלישי. התרגיל האחרון. לפני שאני עובר לפרי סטייל. לייטהאוס וגרד ספייק. אם לא זה, לייטהאוס, לונר, ספייק. כמו שאתם יודעים, רואים שהכדור זה של עננים. זה הלייטהאוס, ואחרי זה לגרד ספייק. עכשיו אני אעשה לכם ביג, ספייק, סמול, ספייק, ביג, ספייק, סמול, ספייק, והתרגיל השני, כאילו זה ביג, ספייק, סמול, ספייק, ביג, ספייק, סמול, ספייק, ביג, ספייק. בהתחלה זה חלק מהרל באירופה, אוקיי? עכשיו זה ביג, ספייק, סמול, ספייק, ואחרי זה יש גם ביג ספייק ודאן סווינגר סמול, דאן סווינגר מספייק לספייק, ביג ספייק סמול, ביג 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 ספייק סמול, סמול, ספייק, בייס, ספייק. זה התרגיל הכי קשה בשבילי, או שביג, ברד, ספייק. טוב, אני מקווה שנהניתם מהסרטון. תנו לייק, תנו סאב, ויאללה ביי.